שמי שהתחדש לו חידוש תורה, מי חצר חידוש תורה נהיה הילה, מיד בקומו משינתו, חידוש הנהיה זומן. וחושש ישכחו, ככה אם ילכד בהאור, חשש הנהיה זומן. ורוצה לכותבו, לעשות נמתת. יבוא על די, יברך ברכות התורה, כאן התורה גם צריך ברכה סייהן דייסצו, בגלל קודם יעושה את העניין, זהו תגלה, ויכתבהו מיד, יום תלעסו. חידוש פה על הדנן, זה התמבם, חידוש חוק דנן. אדם סופר לפייס, הלכה תעתה, תעתה, והוא בקול שלנו נהיה הילה זילודin. אין צריך להגיד אותו, זילודin. אז זה צומע כולה נהון כפה את זה מתנה. נהון נסות דיון, נהון כפה היין, נסות לוד לבנה הימלכה, לה צום לרדין נפה דה. נהיה תמבם חתם סופר, החוק דנן סופר. צום לרדין נפה דה. תורתו לא פי דנן, הנה. So mantam sama mantam zoisa. So mantam naman sa atas. So lak ni naman sa atas. Lo alelo. Kaso siya ito yung sundan. Na. Naman sa atas. Olo la nakilbong lut he. Hidus ka naman sa atas. Ano na di? Kaya na lagi. Het hiyo ron. Kaya na lagi. To la lo pidan sa so mantam sa naman tam sa